שלום וברוכים השבים להסכת שלנו נפגשים בעשרת ואנחנו בפרשת האזינו וחג הסוכות שממש מעבר לפינה. שלום לרב שלום שוורץ. שלום יקיר. אז עברנו את יום הכיפורים, ברוך השם, היה חג מיוחד, חג של התעלות. קיבלנו את לוחות השניים. אבל עם הלוחות האלה, אנחנו משום מה צועדים איתם ישר לתוך סוכה. ומה עושים איתם בתוך הסוכה, עם הלוחות האלה? חוגגים אותם. תתאר לעצמך, אתה מביא את הלוחות הברית, כמו שירד הלוחות השניים ביום כיפור. צריכים לשים אותם איפשהו. אז עשינו ארון כדי לשים אותם, איפה? בתוך המשכן. קיבלנו ממש... למחרת של יום כיפור ציווי לבנות משכן. ושיא המשכן, מרכז המשכן, זה הקודש הקודשי, שבתוכם עשרת הדיברות. ולכן הקשר פה מאוד מאוד רלוונטי. אנחנו יוצאים מיום כיפור עם הקבלת ההלכות השניים, חזון לקיים את כל עשרת הדיברות כברית שלנו, וצריכים איפה לשים אותם. אז בואו נשים אותם בבית, בואו נמנה, לא, לא, אנחנו יוצאים מהבית כדי לשים אותם בבית של השם. שאנחנו גרים שבעה ימים בתוך סוכה, שזה כולה לחיות כמו שחיים בתוך הבית, זאת אומרת כל הדברים הרגילים, לאכול ולישון ולדבר, כל הדברים שאנחנו עושים ביום-יום, לעשות אותם בצל השם, שזה נקרא הסכך של הסוכה. אנחנו בתוך הבית שהמשכן הקטן שלנו, משכן שזה מראה לנו שאפשר לחיות, לא רק לחיות כמלאך ביום כיפור, אלא לצאת לעולם הזה עם הכוח של הנשמה שלנו, להעלות את הדברים הגשמיים, ואנחנו ממש רוצים את עשרת הדיברות ממש לתוך הבית הזה, כדי להדריך אותנו להעלות את העולם הזה. המשימה הזאת של אה, לחיות בצל השכינה, מצד אחד, זה חלום שכל אחד ואחד היה רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, אבל מצד שני, זה מפחיד. כמו שהיה לפני אלוחות שנים, היה את השבר, היה את הרגעים הקשים שלנו עם הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אמר, אולי אני אעזוב אתכם, נשלח מלאך, לא תהיו איתי עם ישירות, כי אם אתם איתי ביחד, אז אתם חוטפים מהר, כי אתם, אדם הוא, הוא יצור אנוש, הוא נופל, נופל בחטאים, נופל בעוונות שלו. והעונש הוא מיידי, כי אתה בצל השכינה. אז אמנם עברנו תיקון של לוחות שניים. דרשנו מהקדוש ברוך הוא שאנחנו לא מוכנים לוותר על זה שהוא יהיה איתנו, והוא סלח לנו ומוכן ללכת איתנו ומכניס אותנו תחת כנפי השכינה שלו בתוך הסוכה. כמו שמופיע בארי, שההגדרות של סוכה המינימליים זה שתי דפנות ועוד טפח. ואם תעשו את זה בצורה של היד, זה נראה כמו חיבוק. אנחנו יושבים בצל השכינה, הקדוש ברוך הוא, שמאלו תחת לראשי וימינו תחבקני. ממש יושבים בצל השם. אבל, כמו שאמרתי מההתחלה, אנחנו יכולים לחזור לאותו מקום שהיינו לפני כן. איך אנחנו מצליחים להיות שבעה ימים ועוד דורשים איתנו לעשות את זה בשמחה, מחוץ לבית שלנו, לא בנוחות שלנו, באיזה מקום ארעי כזה? זה לא משימה פשוטה. לפעמים גם מזג האוויר מאוד מאתגר. נכון, נכון מאוד. אני מציע שנעשה את זה על ידי שיר. שיר מוביל אותנו. תלך לכל מקום, תראה, תשמע שירים שיוצאים מהסוכה. ושמחת בחגך, והיית אך שמח. אנחנו משתמשים בכוח השיר, וזה מזכיר לי שאנחנו לפני שמגיעים... בסוכות, שזה ביום שני, יום ראשון בלילה, אנחנו עוברים דרך פרשתנו, האזינו. אנחנו יודעים שתורה כולה נקרא שיר. כתבו לכם את השירה הזאת. והאזינו כולו הוא שיר. שיר לא כל כך uh, משמח. שיר שאפשר לאבד את עצמך בתוכו. איך, איך אפשר לשיר כזה? תשים לב ל... התכנים של השיר הזה, זה כל כך כואב. כל ההיסטוריה של עם ישראל, שאנחנו עברנו אלפיים שנה, אפשר לראות חלק גדול מזה בתוך השיר הזה. אז איך אפשר לקרוא לזה שיר? ואיך אפשר כשזה באמת מוביל אותנו לסוכות, שזה זמן שמחתנו? אז צריכים להרגיש את התשובה הזאת, אי אפשר לתאר את זה במילים. צריכים לשיר איזושהי תשובה לזה. אבל מה שהייתי אומר, שאני נזכרתי בשיחה שהייתה ביני ובין מנצח, חבר שלי, שהוא היה מנצח תזמורת אפילו בדרגה של פילהרמוני ברוסיה, וכשהגיע לפה לא הייתה לו עבודה, הוא היה שומר בבית ספר לא רחוק ממנו, ומה הוא עשה במשך הזמן שהוא היה שומר? הוא היה קורא מוזיקה. <laughs> ש... וכשהסתכלתי עליו, ראיתי איך הראש שלו, העיניים שלו, הוא היה בתוך הסימפוניה הזאת. הוא, הוא גם היה שומר טוב, אבל הוא היה בתוך הסימפוניה הזאת, כי זה הרגע שנכנסים לתוך זה, מרגישים. אז הוא פעם אמר לי, אתה יודע, מישהו שיכול להלחין סימפוני, היה צריך לעבור הרבה דברים קשים בחיים. כי הכוח של סימפוני, זה נוגע ללב, אפילו שובר את הלב. יש פה תהליך בתוך הסימפוני של לעלות, לרדת, אבל עיקר הכוח שלו זה לגעת בלב, של המקשיב, של השומע. כי שיר זה לא... זה לא סתם תווים. זה כוח לעורר את ה... הרגשה של החיים והחיים שלנו עובר קשיים, אתגרים, כאבים ולכן אני מבין את השיר שנקרא האזינו שזה ממש מכניס אותנו לאיזשהי שיר של כאבים ואתגרים של היסטוריה של עם ישראל ועולם אבל מה סוף השיר? סוף השיר הזה בא עם נחמה סימפוניה טובה לא משאירה אותך בכאב. זה מעלה אותך מהכאב, אפילו שובר את הלב כדי שתראה את האור מתחת לכאב הזה. זה בדיוק פרשת האזינו. בסוף אנחנו יוצאים עם איזושהי ניצחון, נחמה, עברנו את זה. עברנו את כל הכאבים האלה, בסוף אנחנו מוכנים לקיים את תפקידנו בעולם עם הברית הזאת, עם השם. וזה האזינו. זה גם כוח של שיר בכלל. הסוכות אנחנו שרים, אנחנו שרים כי אנחנו נמצאים אחרי יום כיפור עם כל הכאבים וכל התשובה וכל ה, כל האתגרים של יום כיפור. מה אנחנו עושים בסוף? רוקדים ושרים כאילו ניצחנו, אבל זה לא אומר שאין אתגרים נוספים, אבל לשיר אותם, לשיר את האתגרים. אז אתה כבר מכניס את כל השמחה שאתה יודע את הסוף. זה הכוח של יהודי שיודע ומאמין שהסוף יהיה טוב. אנחנו מאמינים ביומות המשיח, מאמינים בסוף הסיפור שיהיה טוב. ואנחנו, ברוך השם, בזמן גאולה, אנחנו נמצאים פה בארץ אחרי אלפיים שנה של גלות. ודאי אנחנו יכולים לשיר, ישיר שירי גאולה. לא להתעלם מהכאבים. אלא להשתמש בכוח של שירה, להתגבר עליהם, לשיר אותם. זה אפילו שאנחנו מדברים על uh, השירים בתוך יום כיפור. אשמנו, לפי הספרדים, uh, ששרים את... חטאנו לפניך. כן, זה כל כך מוזר לשמוע. אבל זה באמת הדרך להעלות את זה. זה נכון, חתנו. חתנו ואנחנו... ממשיכים את הכוח של תשובה דרך שיר. וזה כל כך חזק. וסוכות נותן לנו את הסדנה של שבעה ימים להעלות את כל המציאות שלנו על ידי שיר, על ידי שמחה, על ידי ביטחון ועל ידי הקשר שלנו עם החזון של עם ישראל, השליחות של עם ישראל. ולכן בהתחלת השנה אנחנו צריכים לצאת, לשמוח ולחגוג את השליחות שלנו. עושים את זה דרך סוכות, שבעה ימים. אני רק מוכרח להגן על האשכנזים. גם האשכנזים שרים את הווידוי. זה מפתיע אפילו את הספרדים לפעמים, מי שבא למינים אשכנזיים ביום כיפור, בחזרת הש"ץ. איי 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 איי, אשמנו, בגדנו. מה? זה ברור שזה בגלל, יכול להיות שקשור למה שאתה מדבר. קשור גם מאוד עניין שלציבור יש הבטחה של שהסליחה תתקבל. באדם, כשהוא מתפלל את תפילת היחיד שלו, הוא בא בתחנונים לפני הקדוש ברוך הוא, אולי תרחם עליי. אבל כציבור, כציבור אנחנו כביכול אפילו דורשים, הרב סולובייצ'יק אומר, אנחנו דורשים מהקדוש ברוך הוא את הסליחה הזאת. זה מגיע לנו, אנחנו הבנים שלך, שמנו נקרא בשמך, ולכן אנחנו דורשים את הסליחה הזאת. אבל אני הייתי לוקח את זה גם לשמחה שדיברת עליה, יש שתי סוגי שמחה. יש שמחה שאנחנו קוראים את קהלת בכל המועצות סוכות, עוד פעם, אנחנו אשכנזים קוראים את קהלת, שאומר לשמחה מה זאת עושה. יש שמחה שהיא מתעלמת מהבעיות, ושמחה כזאת, היא, אתה יודע, אתה לוקח איזה יאש קטן, איזה וויסקי, או אתה לוקח, לא עלינו, כל מיני דברים אחרים ושוכח מכל הצרות. ככה אתה שמח. היא שיחה שמתעלמת מהמציאות. השמחה הזאת היא, היא טובה לרגע, אבל כשהיא נגמרת, אתה חוזר לאותו מקום שהיית לפני כן, בלי יותר כוח. לעומת זאת, מה שדיברת איתנו עליו, זה שמחת בחגיך שאנחנו מצווים לעשות בחג הסוכות, זה דווקא אחרי שעברנו את יום כיפור. אתה יודע מה אתה מסוגל, ואתה יודע איזה עוצמה יש בזה שהקדוש ברוך הוא סלח לך על כל מה שעשית. ועכשיו אתה יכול לשמוח, כי אתה מבין שאתה נמצא בידיים טובות. הידיים הטובות האלה, הן עוזרות לך לקחת את כל הקשיים ואיתם לצמוח, איתם לבנות, איתם להתקדם. יש מישהו שמה, שמאמין בך ונותן לך שנה חדשה, מתוקה, טובה, מה שאנחנו הכנו אחד לשני. ולכן אתה יכול לשמוח, למרות שאתה לא בבית שלך ולא עם המזג האוויר הכי טוב שלך. אתה לא שמח במה שיש לך, אתה שמח בזה ש, שיש את הקדוש ברוך הוא שהוא עוטף אותך אליו. ואומר לך, לא משנה מה עשית, אני אבא שלך, אני מחבק אותך, וקדימה. אחר כך תצא לשנה חדשה, מלאה במה שיקרה בה. עליות, ירידות, קשיים, התמודדויות, אבל אני שם איתך כל הזמן הזה. במהלך חג הסוכות, אנחנו נוהגים להזמין לסוכה בכל ערב את אחד מהאושפיזין, שבעת הרועים. אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. יש גם מנהג לייחד כיסא מפואר בסוכה לכבוד האושפיזין, ולא להשתמש בכיסא הזה כי הוא רק בשביל האושפיזין. הבן נשחי אפילו אומר שכשאדם נכנס לסוכה, הוא שם יד על הכיסא המיוחד הזה, ואומר זה הכיסא של שבעת אושפיזין לעין קדישין. והשאלה שאני רוצה לשאול אותך, הרב, זה האם יש איזושהי הקבלה בין הנושא הזה של שבעת הרואים לבין עשרת הדיברות? אני יודע שהמספר לא תואם, אבל בכל זאת. בהתחלת השנה אנחנו עוברים על היסודות שלנו, היסודות הרוחניים שלנו, ואפשר לראות את ההקבלה בין היסודות האלה ובין עשרת הדיברות. כמו שכל אחד יודע שאברהם אבינו הוא כנגד מידת החסד. כשמופיע בספירות, הספירות של הקבלה, השבעה האחרונים שלהם הם כנגד שבעת ימים של סוכות, אברהם כנגד חסד, יצחק כנגד דבורה והלאה, ואנחנו לומדים את היסודות האלה כדי להפנים אותם, לחיות איתם, ללמד אותם ולהרגיש את הכוח הזה בתוך חיינו. בתוך סוכות אז נתיבות שלום מסביר ש... קודם כל זה בהתחלת השנה צריכים ממש לייסד את חיינו על ידי היסודות האלה. והוא אומר נוסף לזה שהמקום של הסוכה זה המקום שהנשמות של הגדולים האלו מוכנים לבקר אותנו. אנחנו בונים מקום רוחני שאפשר לערך אנשים כאלה. אבל מה, מה עוד? אפשר לראות את ההקבלה בין אלו ובין הדיברות. כמו שכתוב, עשר סבירות הם כנגד עשרת הדיברות. והשבעה הדיברות האחרונים, אני רק אתחיל uh, להסביר את זה קצת, כדי שתבינו ותחשבו על זה בסוכות. אברהם אבינו הוא מידת החסד וגם מידת האמונה, וזה כנגד זכור את יום השבת לקדשו. כמו שהגרמי וילנה מסביר, השם נתן לנו את המצווה של שבת. כמו שאנחנו אומרים בקידוש, באהבה וברצון. כל הכוח של שבת זה להרגיש את הדבקות מהשם, ולהיות כמוהו גם, לבנות את הכלי שלנו כהיות בעלי חסד. חסד ואהבה הם בתוך השבת, ממש בתוך השבת ודאי, עניין של אמונה. יצחק אבינו הוא מידת הגבורה. הגבורה זה כולל בתוכו כל העניין של גבולות. שאנחנו יודעים uh, להתגבר על יצרה, שיש פה גבולות בחיים שלי, מצוות היראה, מצוות הגבורה, ננטב בתוך יצחק. ועל ידי זה אנחנו רואים את ההקבלה עם כבד את אביך ואת אמך, שזה גם גבולות, יש פה עניין של כבוד ויראה. אנחנו יודעים שיש אבא ויש בן, יש אמא ויש בת, הכל uh, לפי איזושהי הבנה של יראה וכבוד. וזה מקביל לעניין של יצחק אבינו. זה גם כולל שייצחק אבינו היה חופר את הבארות שכיסו אותם. אחרי אברהם אבינו שחפר את הבארות, אז הוא חפר אותם עוד פעם. אז יצחק הוא הבן הראשון של עם ישראל. הוא מכבד את אבא שלו על ידי המשכיות של השליחות שלו. יעקב אבינו הוא מידה של תפארת, מידה של אמת, שזה כנגד הדיבר השישי, לא תרצח. שהיא תפארת שבן אדם זה צלם אלוקים שלו זה האיזון של חסד ויראה שנמצא בתוך כבוד האדם זה לא תרצח זה חיים ושלום והערך פה כנגד יעקב אבינו משה רבנו זה נצחיות נצח זה יום הרביעי של סוכות נצחיות לא תנאף, מדבר לנצחיות של המשפחה נצחיות של זוגיות כי זה אנחנו מקיימים את הנצחיות של עם ישראל על ידי לא תינף ומה שבתוכו. לא תגנוב זה אהרון הכהן. אהרון הכהן זה המידה של הוד. אהרון הכהן היה מכבד כל אחד ואחד, אוהב אותם, מכבד אותם. הוד זה לראות את הפוטנציאל בתוך כל דבר. זה הכוח של לא תגנוב. שזה מדבר על חירות האדם, כי זה גניבת נשבשות, אבל הצד החיובי של זה זה לכבד את הבן אדם ולדעת כוח של כל אחד ואחד ואת המקום שלו. וארון הכהן היה מומחה בזה. לא תענברי איך העיד שקר הוא כנגד יוסף. יוסף הוא ממש הסמל של כוח הדיבור, שהוא היה עומד בפני פרעה ונותן לה עצה וכולם יודעים הנה זה הבן אדם יכול להנהיג את כל המדינה הזאת הכוח של הדיבור שלו להשפיע גם יוסף הצדיק היה עומד בניסיונות של אמת וצדק שבתוך החיים שלו וגם מול האחים שלו למרות שזה היה לא, לא, היה, לא הייתה כל כך מוצלח אבל היה אומר את האמת אולי תיקון של הלשון הרע שהוא דיבר על זה שהוא תיקן ממש את המידה של האמת והיה כוח של ביטחון שבא על ידי קיום העמידת אמת שלו שזה כלול בלשון בדיבר התשיעי ודוד המלך הוא כנגד הדיבר האחרון שזה לא תחמוד דוד המלך גם אנחנו יודעים שהוא המשורר של עם ישראל ואפילו שהוא גם נפל בניסיון שלו תחמוד אבל תיקן את זה על ידי שהוא הודה על זה ואחר כך כל החיים שלו היה תיקון של החטא הזה אז הוא, הוא גם נותן לנו את הכוח של התיקון שלו תחמוד וגם את הכוח של לדעת שהשם נתן לנו את השמחה בתוך השיר כל התהילים כמו שדיברנו על כוח של שיר, זה שיר מתוך כאבים. דוד המלך, התהילים מאוד מלאים. כאב שלו, וכאב של העולם, אבל הוא מאוד מעלה את הדת, מאוד מעלה את המודעות שלא של רק להישאר בתוך הכאב, אלא להעלות אותו על ידי הקשר עם השם, בקשר עם התקווה שנתגבר על כל הכאבים ואת כל האתגרים בדרך. וואו, הרב שלום. נראה לי שהולך להיות לי סוכות ברמה אחרת. סוכות שכל יום נוכל לא רק להתעסק בדמות של אחד מישיבת הרועים, אלא גם במשמעות של מה זה אומר לי, מה, מה אני אמור לעשות עם זה. מה זה אומר שאני בן של אברהם, של יצחק, של יעקב? מה זה אומר שמשה ואהרון הם המנהיגים שלי, יחד עם יוסף ודוד? אז אני מאחל לך שיהיה גם לך וגם לכל עם ישראל חג סוכות משמעותי, מלא בשמחה. ושנזכה להתמלא בכוחות ש... ושבתי מים בששון וממייני הישועה לכל השנה כולה, בעזרת השם. שבת שלום וחג שמח. שבת שלום וחג שמח מאוד.